בבקשה. טוב, אז יופי, אז גם המפגש שלנו מוקלט. אז אנחנו מתמקמים, תוודאו שאין הסחות דעת לידכם, שהטלוויזיה מחוברת, שהפלאפון שלכם הוא על מצב שקט או המצב טיסה. אנחנו נתרגל היום נוכחות מלאה, וזה התרגום שלי למיינדפולנס. כל התרגול שנעשה היום, בעצם המטרה שלו זה להיות נוכחים יותר ומרוכזים יותר כאן ועכשיו, ברגע זה, ולהשאיר בצד לרגע את המחשבות והדאגות, ולכן חשוב לוודא שאין הסחות דעת לידינו. אחת הסחות הדעת הכי מוכרות כמובן זה הפלאפון, אז שוב פעם אני אבקש שתשימו אותו על שקט. אחרי שעשיתם את זה, תוודאו גם שיש לכם מים לידכם, נשתה לחיים, טוב לראותכם, אני מאוד מאוד שמח. ואני רואה שעוד מצטרפים אלינו רבים וטובים, רבות וטובות. אז אחרי מילות הפתיחה האלה, אני אגיד כמה מילים בקצרה על התרגול שנעשה. נעשה תרגול או כמה סוגים של תרגולים של מדיטציה. מדיטציה זה טכניקה עתיקת יומין שקיימת כבר מאות ואפילו אלפי שנים, מגיעה מהמזרח הרחוק. המדיטציה זה כלי, המדיטציה זה אמצעי. יש המון סוגים של מדיטציות, אבל המטרה היא מטרה אחת, להגיע למיינדפולנס, להגיע לנוכחות מלאה ברגע, ולשם כך אנחנו משתמשים בטכניקות שעוזרות לנו להתרכז, בדרך כלל במשהו אחד שקיים עכשיו, תחושה שיש לנו בגוף, תחושה שאנחנו מרגישים בחלל שבו אנחנו נמצאים, משהו שקשור לחושים שלנו, משהו שאנחנו חשים באמצעות החושים. אז זה תמיד יהיה דבר אחד להתמקד בו, וכשאנחנו נוכחים קורה דבר נפלא, אנחנו מאוד מאוד נרגעים. המדיטציה, ואני עוד אדבר על זה רבות, יש המון המון מחקרים שמראים את הקשר שבין המדיטציה למצבנו הרפואי, הבריאותי. יש לזה השפעה מיטיבה על מערכות הגוף והבריאות. בעצם ברגע שאנחנו נרגעים על ידי הנשימות שאנחנו נעשה, זה משפיע בצורה נפלאה על הגוף ועל בריאותנו. אז עכשיו, אחרי ההקדמה הזאת, אני מזמין את כולכם לעצום את העיניים. נעצום את העיניים ולנשום דרך האף. כמה נשימות עמוקות. אנחנו קודם כל נרגעים ונרגעות עם כל נשימה. פה סגור, הלשון רפויה מונחת לה בתחתית הפה, והנשימה היא דרך האף. מה שאנחנו עושים זה נושמים ונותנים לצלילים למלא אותנו, נותנים לצלילים להרגיע אותנו. צלילים מחבקים אותנו, מנחמים אותנו, פוגשים את הנפש והרוח שלנו, הרוח שנמצאת בתוך הגוף שלנו.
אנחנו יושבים עם עיניים עצומות והמבט פונה פנימה. אנחנו פוגשים את עצמנו מבפנים ושואלים את עצמנו מה שלומנו, איך אני מרגיש כרגע, איך אני מרגישה. אנחנו נושמים דרך האף. שקט ושלווה מתחילים למלא אותנו, תחושה נעימה של רוגע עוטפת אותנו. בעודנו עכשיו נושמים ונושמות, אנחנו נעביר באמצעות הדמיון, תשומת הלב, לאזורים שונים בגוף שלנו. בכל אזור שנגיע אליו, נבקש בתוכנו, בליבנו, להרפות אותו. כל זה תוך כדי ישיבה בעיניים עצומות, עם נשימה עמוקה ונעימה. נדמיין את הכתפיים שלנו, וניתן לכתפיים להרפות. נדמיין את הידיים שלנו, ונרפה אותם. נדמיין את הרגליים שלנו ונרפה אותם. נדמיין את שרירי הפנים שלנו ונרפה אותם, נרפה את הפנים. נדמיין את הלסתות שלנו ונרפה אותם. נדמיין את העיניים שלנו ונרפה אותם. ניתן לעיניים לשקוע לבפנים. נדמיין את הראש שלנו, את המוח והמחשבות ונרפה אותם. וכך אנחנו יושבים לנו משוחררים וממשיכים לנשום דרך האף ולהקשיב לצלילים. עכשיו נשים לב לבגד שלנו, נשים לב לחולצה, היכן היא נוגעת בגוף. נשים לב למגע של הכיסא או הכורסה עם הגוף שלנו. היכן הכיסא פוגש את הגוף שלי. נשים לב למגע של הרגליים עם הרצפה. היכן מונחות הרגליים ואיפה הן פוגשות את הרצפה. נשים לב
למגע של האוויר בחדר עם הפנים שלי. האם אני מצליח להרגיש את האוויר נוגע לי בפנים? האם אני מצליח או מצליחה להרגיש את האוויר נוגע לי בכפות הידיים, בין עקבוביות האור? ונמשיך לשבת ולנשום עם הצלילים העוטפים. ואני שם לב עכשיו לנשימה שלי דרך האף. כשהאוויר נכנס, הוא קודם כל פוגש את האף ואת הנחיריים. כשהאוויר יוצא ממני הוא גם כן פוגש את האף, ונוצרת תחושה. אפשר לחוש באוויר שנכנס דרך האף ויוצא. בואו ננסה לקחת כמה רגעים שבהם אנחנו ננשום דרך האף ונרגיש באף את המגע של האוויר. יכול להיות שהאוויר מדגדג את הנחיריים, את החלק החיצוני והפנימי של האף. אפשר ממש להרגיש את זה. ניקח כמה נשימות ונחוש בנשימה. ניקח עוד נשימה עמוקה. עכשיו אני אזמין אתכם לאט לאט, בקצב שלכם, לפקוח את העיניים. קחו את הזמן, תעשו את זה לאט. בעדינות רבה ניתן לעולם הפנימי שלנו לפגוש מחדש את העולם החיצוני. את הצבעים שנגלים לפנינו בחדר. כשהעיניים נפקחות בלי שיפוטיות, פשוט תסתכלו סביבכם ותראו איזה צבעים אתם רואים, איזה גוונים וצבעים אתם רואים. קחו רגע להסתכל מצד לצד, עד שהעיניים מתרגלות לתאורה מחדש, לאור שבחדר ולצבעים. ניקח עוד נשימה, וזה זמן טוב לשתות משהו, לקחת לגימה. להתמקם מחדש על הכיסא. יופי. אז אני עכשיו רוצה להנמיך קצת את הצלילים. אז עכשיו, אחרי שעשינו כמה תרגילי מדיטציה ומיינדפולנס, ואנחנו מרגישים רגועים ושלווים,
ואולי נוכחים יותר. אני רוצה שניקח כמה רגעים לעשות כמה פעולות ותרגילים כדי לשחרר קצת את הגוף, ואחר כך נחזור לעוד סשן, עוד מקבץ של מדיטציה. אז ניקח את הכתפיים ונרים אותם ונסובב אותם לאחור, נחלץ קצת עצמות, רוצים לוודא שהגוף נעים לו, הוא לא תפוס מישיבה ממושכת. סיבובי כתפיים. יופי. נסובב עכשיו את הראש, לאט לאט. אפשר עם עיניים עצומות או עם עיניים פקוחות, איך שזה נעים לכם. משחררים את חוליות הצוואר. וצד שני. נחליף כיוון. אנחנו נותנים לעצמנו במפגש היום מתנה גדולה, גם לבריאות הגוף וגם לבריאות הנפש. והגוף שלנו מודה לנו מאוד. עכשיו, שימו לב מה אני עושה. אני שם את הידיים על הרגליים, את האמות, ומרכין את הראש, משחרר את הראש לחלוטין, משחרר את חוליות הצוואר, ונושם עמוק. אני ממלא את הגב בנשימה, ואני מרגיש שאת הגב עולה ויורד עם כל נשימה. זה משהו שעוזר מאוד לשחרר מתח מחגורת הכתפיים והשכמות וחוליות הצוואר. ולאט לאט נעלה למעלה. נתפוס את המושב, נסתכל לאחור, ננשום עמוק, שתי נשימות עמוקות. בצד שני אנחנו קצת נמתחים. נהדר. נתקדם קצת על הכיסא, נסובב את האגן. אלה תנועות שאני לוקח מעולם הצ'יקונג, תנועות פשוטות ואיטיות, תנועות נפלאות, כדי לפתוח את הגוף, להכניס אליו גמישות וריפוי. בתנועה הזאת אנחנו פותחים את הגב וגם עושים מסאז' לאיברים הפנימיים. נחליף כיוון. כשאנחנו עושים פעילות גופנית, יש בזה גם כן אלמנטים מדיטטיביים, כי זה גורם לנו להתחבר לגוף ברגע זה. בדרך כלל כשאנחנו עושים תנועות פעילות גופנית, אז אנחנו לא עסוקים בלחשוב יותר מדי על מחר או על אתמול. לכן זה גם קצת נחשב לפעילות מדיטטיבית. עכשיו אני שם את הידיים במרכז הגוף. זו תנועה שמרגיעה את מערכת העצבים. נהדר.
עכשיו אני מבריש. אני מבריש את הידיים. ואני מוציא החוצה כל מה שכבר אינו נחוץ לי. אני מתנקה. יד שנייה, אני מנער את האבק. זה גם טוב כדי להזרים את הדם. זה גם פעולה אנרגטית של התנקות והתרעננות, נבריש את הגוף. ואת הרגליים. עד למטה. נבריש גם את הגב. את הגב התחתון. אני מבריש ומוציא החוצה מתח. נהדר, נשפשף את הידיים. נחמם אותם. נשטוף את הפנים. נתרענן. נעשה לנו עיסוי עדין מתחת לעיניים. עוד רגע נחזור לסשן נוסף של מדיטציה בעיניים עצומות. עוד כמה רגעים של הרפאיה ומתיחות. ננער את הידיים. נשחרר את המפרקים והגידים והשרירים. יופי. עכשיו אני לוקח את הידיים, משפשף אותם, ואני מניח את העיניים שלי על הכריות של כפות הידיים. העיניים עצומות, ובעצם אני מכסה את העיניים ונכנס לחשיכה נעימה שעוזרת לי לריפוי העיניים. העיניים יכולות לנוח עכשיו, ומשהו בחשיכה הזאת עוזר לי להרפות. ולאט לאט נפתח את העיניים. סליחה. ועכשיו נעשה עוד שתי תנועות לפני שנתכנס למדיטציה. נעשה לנו עיסוי ברקות. וגם עכשיו ניקח את שתי האצבעות. אני מניח אותם בין הגבות. ועושה עיסוי בתנועה סיבובית. נהדר. אז עכשיו נשתה עוד לגימה קטנה. אני אחזיר את הצלילים הנפלאים והמרגשים. יופי. אז אני מזמין אתכם לעצום שוב פעם את העיניים ולנשום עמוק דרך האף. פה סגור, הלשון משוחררת, והצלילים מלטפים אותנו.
צלילים מלטפים את הגוף ומלטפים את הנשמה, את הנפש. נדמיין עכשיו את עמוד השדרה שלנו, ונדמיין אותו כמו צינור. כשאנחנו מכניסים אוויר, כשנכניס עכשיו אוויר, האוויר ירד לאורך הצינור הזה, לאורך עמוד השדרה, עד עצם הזנב, ואז יעלה חזרה ויצא החוצה. אנחנו נושמים ונושמות לאורך עמוד השדרה, כאילו שעמוד השדרה הוא צינור. ועם כל נשימה עמוד השדרה מתרחב, מתרכך ומתרפא. באמצעות נשימה עם מודעת, עם כוונה של ריפוי, אנחנו יכולים לשלוח את האוויר שאנחנו נושמים לאזורים שונים בגוף, כדי להביא שם לרגיעה וריפוי. עכשיו אנחנו נדמיין איברים חשובים בגוף. כדי לרפא אותם ולחזק אותם, אנחנו ננשום אליהם וגם נשים עליהם את הידיים. אז בעודנו יושבים ויושבות בעיניים עצומות, נשפשף את הידיים, נחמם אותם בעיניים עצומות. ואחרי שחיממתי את הידיים, נניח אותם על הבטן, על הקיבה שלנו. נרגיש את החום של כפות הידיים, החום עובר לתוך הקיבה, ובמקביל אני נושם אל הקיבה. החום והנשימה מאפשרים ריפוי לקיבה. נשפשף שוב פעם את הידיים, ממשיכים לשבת בעיניים עצומות, ונניח את הידיים החמימות מתחת לפופיק על הבטן התחתונה, זה המעיים שלנו. נרגיש את החום עובר מכפות הידיים אל המעיים, וננשום לשם, נושמים אל הידיים. והאזור הזה נרגע, אנחנו שולחים לשם כוונה של ריפוי. נשפשף את הידיים שוב פעם. נשים את הידיים על הכבד שלנו, שנמצא בצד ימין מתחת לצלעות. כל זה עם עיניים עצומות. נרגיש את החום עובר אל הכבד. ולנשום אל הידיים. כל נשימה זרימה אנרגיה של ריפוי אל הכבד. אנחנו מנקים את הרעלים, את
את הכעסים, כל מה שהצטבר בכבד. ונשפשף עכשיו את הידיים, נחמם אותם, ונניח אותם על הלב שלנו. ננשום אל הידיים ונרגיש את החום חודר לתוך 4 חדרי הלב, מנחם את הלב על כל התקופה הקשה שעברנו, מרגיע את הלב. נשפשף שוב פעם את הידיים, נשים אותם בצידי הצלעות וננשום אל הידיים, נרגיש את החום עובר לתוך הריאות שלנו, מרפא את הריאות, ואנחנו נושמים על הידיים. נשימה דרך האף, נשפשף פעם אחרונה את הידיים, נניח אותם על המצח, ניתן לחום של הידיים עם הנשימה, נזמין אנרגיה מרפאת לראש, למחשבות, ננקה את המחשבות, נרגיע את הפעילות המוחית. ונשחרר את הידיים, נחזיר אותם אל הלב, נשים אותם על הלב שלנו. בחלק הזה, החלק המסכם של התרגול הזה, נתחבר לרגש של הודיה. רגש של הודיה זה רגש שמביא ריפוי. אנחנו מודים לגוף שלנו ואומרים תודה על דברים טובים שיש לנו בחיים. על קורת גג, על חברים, על משפחה, על בריאות טובה, על כל יום שאנחנו קמים בבוקר ונושמים. כמובן על היום היפה הזה שקיבלנו היום. נפתח את הלב עכשיו ונשלח מפה רפואה שלמה למישהו או מישהי שצריכים זאת בעת הזו. וביחד נישא תפילה לימים שקטים. ועכשיו ננשום עמוק ולאט לאט נשחרר את הידיים. ולאט לאט מזמין אתכם לפקוח את העיניים. בקצב שלכם תעשו את זה באיטיות. כדי לפגוש מחדש את הצבעים שמסביבנו. ניקח כמה רגעים לתת לעיניים להתרגל, להיות האור ולהיות פקוחות.
בנימה זו אני רוצה להגיד לכם תודה רבה שהצטרפתם אליי היום למפגש של מדיטציה ומיינדפולנס לטעימה של מספר טכניקות של מדיטציה והרפאיה. אני מזמין אתכם עכשיו לשאול אותי שאלות. אני רק אספר לכם קצת על עצמי. אז קוראים לי יואב אילן ואני מדריך מפגשי מדיטציה ומיינדפולנס בכל יום ראשון, שלישי וחמישי ב-10:30 בבוקר בזום. אני מאוד מאוד אשמח אם תצטרפו אליי. אני אגיד לכם למי שיש שאלות ורוצה או רוצה לקבל פרטים, אז אני אשאיר פה עכשיו, אני אכתוב את המספר טלפון שלי ואני גם אגיד אותו, 05 23 718 300. אז עכשיו גם שלחתי לכם הודעה, ואני אשמח אם תשאלו אותי שאלות. אני נמח קצת את המוזיקה. ותודה אם רבה מישהו רוצה, אז אפשר גם לפתוח מיקרופונים כרגע. סליחה, יואב. בשמחה. אז אתם יכולים לפתוח מיקרופונים. ובכל אופן, שוב פעם, תודה רבה. שמחתי מאוד לפגוש אתכם, לראות אתכם ולתרגל איתכם. היה כיף, באמת. תודה רבה. תודה רבה. אתה מרגיע רק לראות אותך ולשמוע את קולך, זה כבר מרגיע. ממש מרגיע ברמות. אני אומרת לך, היה לי כאב בעיניים והוא חלף. עכשיו, כאב חזק בתוך העין, ושעשיתי את הכיפוי, אבל חשבתי שכיפוי אסור להרכין את הראש קדימה. פעם שמעתי שצריך להיות ישר, שאתה צריך לשבת זקוף לגמרי, ולחפות לשים את הידיים על העיניים, כדי להרגיע אותם, אבל ראיתי שעשית את זה בלהרכין את הראש, זה בסדר? כאילו, אני יכולה? כן, זה בהחלט בסדר. מה שחשוב זה להיות קשובים לעצמנו, זה הכי חשוב. לכל אחד ואחת יש מבנה גוף שונה ורגישויות שונות, ובראש ובראשונה אנחנו המורים של עצמנו ואנחנו הרופאים של עצמנו. זה נכון, כן. יכול להיות שמשהו שהוא לא יהיה נוח לי, אבל יכול להיות נוח לך, ולהפך. אז אפשר לנסות את מה שאני מציע, ואם זה נעים אז נהדר, ואם לא אז אפשר תמיד למצוא תנוחה אחרת. אפשר לשאול בבקשה. קודם כל המון תודה, היה מדהים. השאלה שלי, במסגרת מודקה אתה תעביר 3 פעמים בשבוע את המפגשים? לא, במודקה לא, זה היה מפגש חד פעמי עכשיו במודקה. מי שרוצה להצטרף למפגשים שאני מעביר, זה קבוצה פרטית שלי שאני מעביר בזום, ומי שמעוניינת לקבל פרטים על כך מוזמנת לפנות אליי בטלפון. רשמתי פה את המספר ואני אחזור עליו, זה 052-3-718-300. עוד שאלה בבקשה, מה ההבדל בין מדיטציה למיינדפולנס? שאלה נהדרת. מדיטציה זה הכלי, מדיטציה זה האמצעי. המטרה היא זה להגיע למיינדפולנס, שזה בעצם באנגלית, התרגום שלי לעברית זה נוכחות מלאה או נוכחות מיטיבה.
שזה קורה כשאנחנו פחות ופחות חושבים על דברים שהם לא קשורים למשהו שהוא ישיר קורה כאן ועכשיו. כשאנחנו מתמקדים בתחושה שיש לנו בגוף, ונתתי כמה דוגמאות, למשל, סליחה, כשאנחנו מתרכזים בנשימה דרך האף ובמגע של האוויר שהוא נוגע באף, אז באותו רגע זה עוזר לנו להיות נוכחים יותר ומרוכזים יותר, ואנחנו פחות חושבים על אתמול או מחר, וזה דוגמה לתרגול. כן. יש המון טכניקות של מדיטציה, יש מדיטציות בעמידה, יש מדיטציות בהליכה, יש מדיטציות בישיבה מזרחית, יש מדיטציות שאפשר לעשות בישיבה על כיסא או בשכיבה. יש מדיטציות שהן נועדו לריפוי, חלק מהם עשינו היום. במפגשים שלי ובשיעורים שלי, אז אנחנו עושים מגוון של סוגים של מדיטציות. יופי, אני רואה שמישהי כתבה, אילנה כתבה שהיא עושה צ'יקונג לריפוי, נהדר. אז אני גם מורה לצ'יקונג, חוץ מהיותי מורה למדיטציה, ואפילו שבוע הבא במוטקה אתם תוכלו להצטרף לשיעור צ'יקונג איתי. אני חושב שזה גם ביום רביעי ב-11:30. אז היום יצא לכם לטעום שיעור מדיטציה, דוגמה לשיעור של מדיטציה. בשבוע הבא תוכלו ליהנות משיעור של צ'יקונג ביחד איתי. פה במוטקה. שאלות נוספות? טוב. רגע, יש לך איזושהי שאלה בצ'אט? כן. מה התרגול של המדיטציה, מה שעשינו היום? באיזה ימים בשבוע, באיזה שעות? זה בימי ראשון, שלישי וחמישי ב-10:30. זה קבוצה שאני מעביר. וכמה זמן? שעה? חצי שעה? כמה זמן? תרגול הוא חצי שעה. זה, מהניסיון שלי זה די ויותר, וזה באמת יוצר תחושה נפלאה של רגיעה, כן. ואיזון נפשי,